עדים היום לרוחות של מהפכה או הפיכה שנייה. המהפכה הזו מבקשת לקרוע סוף סוף את מסכת הצביעות לכאורה מעל שומרי הסף כולם. במהפכה הזאת השליט הוא גם הקורבן. כמובן אנחנו עדיין נשארים תחת הרושם של הנאום הנשיא ראובן ריבלין במליאת הכנסת. נדמה לי שלא שמענו נאום כזה מעולם, היום סערת עולם בימין. השמאל כמובן חיבק, הנשיא השאיר את הממשלה בניסיון הפיכה נגד סמלי השלטון והתקשורת, והתגובות כמובן רבות ומגוונות. תשמע, אני לוקח מהנאום של ריבלין דווקא את ההתנצלות שלו בהתחלה. אני הייתי מראשוני המבקרים את בית המשפט העליון. ומה שהוא אומר שם, הדברים שהוא אומר שם, השמאל, דרך אגב שהוא צודק בכל מילה, נגד שמה שעשה ברק זה הפיכה חקותית ולא מהפכה חקותית. בוא נתייחס לזה. אבל השמאל כל כך אוהב שהוא גם תקע לכם שהוא מקדש אותו. אני בתור אחד שאוהב את רובי, סליחה, את נשיא המדינה, מעדיף להתייחס לביקורת המוצדקת שלו לבית המשפט העליון. למה שלא נדבר על זה גם? כי הייתה בטלה ב-60 לעומת מה שהוא אמר על הממשלה. הצביעות, הבורות והרשע הם המוטיבים המובילים בנאום שלו. צביעות, כיצד אתה בא ואומר שזה לא ממלכתי לתקוף את בית המשפט העליון, כשאתה, ואני זוכר כמעט מילה במילה, מאיפה ברק לקח לעצמו את הסמכות שלא ניתנה לו מעולם לפסול חוק של הכנסת? צודק. במה ההתקפה הזאת היא פחות אנטי-ממלכתית מאשר מה שאומרת הילד שקד או נתניהו או פרופסור כזה ואחר? זה דבר ראשון. דבר שני זה בורות. הנשיא רוזוולט שנבחר בשנת תרצ"ב 32, במאה הימים הראשונים עשה סדרה של רפורמות. בית המשפט העליון של ארצות הברית פסל את כולם. אתה יודע מה אומר על בית המשפט העליון? חבורה של זקנים ריאקציונרים רפובליקנים. והוא אמר להם בכתב, אם אתם תעיזו להמשיך לפסול הוראות שלי, אני מעביר חוק שמגיל 70 כולכם צריכים להתפטר, כולכם מעל לגיל 70. איזה קשקוש זה? באשר בית המשפט העליון, הייתי אומר, אם יסבך אותי עם ועדת האתיקה שיסבך, מתפרע בפסילת חוקים, ממלכתי מאוד להעמיד אותו במקומו. גלית, אחר כך סיבות. טוב, הנאום הזה היה באופן חד משמעי, התקפה חזיתית מכוונת מאוד נגד נתניהו. אם היו אומרים לי שיושב ראש האופוזיציה כתב את הנאום הזה, הייתי מאמינה. אם היו אומרים לי שיושב ראש מרץ כתב את הנאום הזה, גם הייתי מאמינה. זהו נאום פוליטי. עכשיו, למה הנאום הזה מכעיס באופן כפול? כי הוא מתחזה לנאום שזועק נגד הפיכת כל גוף ממסדי ממלכתי לפוליטי, ובאותם המילים עצמם הוא לוקח את המוסד האחרון שאיכשהו נראה ממלכתי והופך גם אותו לפוליטי. עכשיו ברור לחלוטין שיש פה שני דברים שמניעים את ריבלין. האחד, נקמה אישית נגד נתניהו, יש שם דם רע, כולנו יודעים על מה. השני, לקבל עוד תקשורת אוהדת. שמעון, דווקא בתור מי, ואנחנו צריכים לחשוף את חטאינו לגלות, אנחנו תמכנו, אפילו סייענו בכוחנו הדל לבחירתו של ראובן ריבלין נשיא המדינה. ואני מתחרט על זה. אני מתחרט על זה כי המוסד האחרון, הבן אדם האחרון, שהוא הכי ממלכתי פה זה נשיא המדינה. והוא במסווה של ממלכתיות עשה מעשה מגעיל, שפל, והכי לא ממלכתי שיש. מה הוא עשה? הוא בעצם אימץ את הנרטיב השמאלני הוותיק שאומר שאין הימין, אין לו אפשרות לשלוט. וכשהימין בשלטון, כל המוסדות יכולים לקום על הימין ולצאת נגדו. והממשלה שהיא נבחרה לשלוט, הוא בעצם מעיז לומר לה, מה את עושה? אל תשלטי. איך את מעיזה?